Rabbi Yisroel Meir Lau was Ashkenazic Chief Rabbi of Israel from 1993 to 2003. היו כ-2,000 שוטרים שמשטרת ניו יורק הציבה באזור קרונהוץ או בברוקלין כולה. באתי ביום ראשון, נכנסתי לרבא ואמרתי לו, יש לי בשורה לרבא. יש 50 מקוואות בתל אביב, ב-17 מבנים שונים. באחת מהמקוואות ברחוב בר כוכבא על יד כיכר דיזנגוף, עושים שיפוצים מלאים, הרסו את הכל כדי לבנות מחדש, יש שם 4 בורות, כדי לא לפגוע במסורת שהייתה קיימת עד עכשיו, הצלחתי למצוא עם המהנדס מקום למקווה חמישית, ושם יהיה בור על גבי בור בשיטת רשב, שגם נשים שמקפידות בטבילה בבור על גבי בור, יהיה להם עכשיו במרכז תל אביב, על יד כיכר דיזנגוף, בור טבילה לפי שנעשת. הוא אומר לי, ירדפת הריין חפ מבוסגיחר על האקטיביטטן עם תל אביב, אתם צריכים לחטוף מהר ככל האפשר את כל הפעילויות שלכם בתל אביב, כי בעוד פחות משנתיים אתם עולים לירושלים להיות הרב הראשי. איש לא דיבר על בחירות אז. אני מדבר איתכם על תדבב אלו תשנון א'. בחירות רבנות הראשית היו רק באדר תשנון ג', בדיוק שנה וחצי מאוחר יותר. אצלנו שנה וחצי, לא יודעים מי המועמדים, זה. והייתי רק 3 שנים אז רב של תל אביב, ממחת עד נון א', הוא מדבר איתי רב ראשי. אני הייתי מאוד נבוך, לא ידעתי איך להגיב. הוא אומר, חווישנית, אני לא יודע, זה אומר לי, עוד פעם את אותו ביטוי. את הכוחות האלה כבר נתנו לכם. כל מה שמחכים עכשיו, מבעת אף עיר הסכם. מחכים להסכמה שלכם. אתם צריכים לרצות את זה ולדעת שזה בשבילכם.